אז מה קורה חברים? ואני משחק... שכחתי. כן. אני אכתוב את השם של הזה בכותרת ואני אכתוב אותו גם על המסך. אוקיי, אז יאללה, בואו נתחיל לשחק. אני אשחק גם עם השלט של הסוני, של הפלייסטיישן, וגם עם הזה, עכבר. אני אעשה כמה סיבובים בכל משחק. לא שיחקתי בזה לפני, אז אני חושב שאני אהיה די גרוע. תהיה. מה זה? אני חושב שעם מיקס קופצים. כן, עם מיקס קופצים זה קל. הופה, קפיצה, שיט. מה זה? לא, אבל מה זה? כן, צריך לקפוץ? טוב. אני חושב, כן, צריך לקפוץ כי נגעתי. בום, בום, בום. יו, זה כל כך קל. מה זה? אוקיי, מה זה? וואו, זה מקול. נראה לי ששיחקתי בזה פעם ואני לא זוכר. כי ראיתי סרטון אחד של זה, וצריך להיות פה גולד. אני חושב ששיחקתי בזה. וואו. שכחתי כל מה שראיתי בסרטון. וואו, קשתות. פיינל סקור. ביליון. בוא נראה מה זה. אוקיי, עוד אחד, עוד שלב. בום. קפיצה. קפיצה. מצטער אם תראו את זה בלאגים. מה, גם נצא שיחה? כן. טוב. לא יודע. טוב, אם שיחקתי בזה, אז לא יודע. אוי, שיט, מצאתי. יש איזו מוזיקה מגניבה, אני לא יודע אם תשמעו אותה. נו, בגנרל הרגיל, כאילו, אף אחד כמעט ולא ראה את ההודעה שלי, אז אין רשומים בארץ הזה. אבל יש אחד אני חושב. אני רוצה שכל הרשומים יחזרו כאילו. אוקיי. לא היה לי קל להתחיל את הערוץ. ואם לא יחזור אז אני חושב שאני... או שאני אמשיך עם הערוץ הזה, ואמשיך גם עם הערוץ של הגיימס גנרל הרגיל. או ש... לא יודע. נו כבר אני רוצה לסיים את זה. מה, לא לקח... זה טוב או לא טוב? זה חיים, אז לא יודע. בטח מעצבן אתכם לראות אותי נפסל כל שנייה. אני לא פה. מה, עכשיו נפלתי, עכשיו אני משחקת עם מקלדת. נפסלתי. נפסלתי, אני חוזר לשלט. מי שלא יודע איך עושים את התפילין האלה, מקודם חרבשתי מקשים ופשוט יוצאים סלעים על כל מקש שאתם לוחצים. כמעט כל מקש. יש. לא, נפסלתי. אני אחתוך, אני אעשה על זה מהירות. כאילו אני אעשה את זה הילוך מהיר. עד שאני אעבור את זה. אז, לא. אוקיי, אני לא מצליח לדבר על זה. לא, אני לא מצליח לדבר על זה. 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 שיט, מה, אני חכתלי. לא נתן, אני נתן. אוקיי, אחד. אוקיי, כן. זה חייב.
כי שם נגע לבד זה. סוף, לא, מה זה? אני צריכה לעשות, לא שאני יודע, זה לא חייב. אני עובר את זה. יש! סוף סוף, וואו. קונטיניו. סוף סוף באמת, מה זה לבל 3 עכשיו? יהיה לי יותר קשה. רגע, מה זה? יש לי גם מחלקות עכשיו. מה זה? זה חיים או לא? כי כל פעם שיש לי את החיים אני נפסל בזה. שיט, אני נפסל כל פעם שיש לי חיים. כאילו על ההתחלה, אז אני לא יודע אם זה חיים. בום, קפיצה. בום, קפיצה. בום, קפיצה. בום, קפיצה. ידעתי שמתישהו אני צריך לעשות את זה. בום, קפיצה. מה? נגעתי בדבר הזה. בום, קפיצה. בום, קפיצה. קפיצה. בום, קפיצה. בום, קפיצה. בום, קפיצה. אין לי כוח. יש, עברתי. לא עברתי את השלב, אבל עברתי את הדבר הזה. יש לי קשת. עברתי את השלב? כן! כן! יש! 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 אני יודע שצריך להיות פה, נכון, זה צ'לנג'ים, אבל משום מה אין לי. שנמצאתי. מה זה? זה על איזי או מה? יש בכלל דיפיקולטי? כן, יש דיפיקולטי, נראה לי זה על איזי. מה זה? מה? לא, אבל זה על איזי כי זה די קל ואין לי מטבעות כל זה. נראה לי מטבעות על דיפיקולטי אחר. עוד פעם נפל, מה זה הדבר הזה? טוב, עוד 2 ראונדים, ואם אני לא מצליח אותם, אני אסיים את הסרטון, למרות שהוא די קצר. מה זה? עוד ראונד אחד, אבל מה זה? הנה עוד ראונד אחד, זה היה קצר. מה זה אבל? טוב, אני אעצור את זה כאן. טוב, זה היה הסרטון שלנו להיום. לייק, סאב, ויאללה ביי.